טוב, אז כאן מיכל, וזה יהיה המדריך הראשון שלי לרקע, מגניב כזה לשולחן עבודה. אז בואו נתחיל. דבר ראשון, נפתח את הפוטושופ. אוקיי. נחכה שהוא ייפתח. אוקיי. עכשיו נפתח מסמך חדש בגודל של ברזולוציה של המסך שלכם. נגדיל את זה. נקרב את זה. מצוין. עכשיו נתחיל בזה נהפוך את הבקגראונד ללייר רגיל, ונפתח את האפשרויות שלו, ונעשה gradient overlay, ונתחיל במין צבע 33222 על שחור. מצוין. עכשיו אוקיי, עכשיו נהפוך את זה לרדיאל, נעשה את זה טיפה יותר גבוה, תסתכלו על התמונה, נורמל, וסיימנו. אוקיי, כן, סיימנו. אוקיי, עכשיו נפתח לייר חדש, כלומר טקסט, ונכתוב את האות M, שזה בעצם מייק, בכתב אקסירוד, איך שתקראו לזה, אני אשים לינק בדסקריפשן. נגדיל את זה לגודל המתאים, וניצור גם את האות E, שזה בעצם אקסטרים, מייק אקסטרים. אוקיי, אני מסתכל על כל הסיבוכים פה. היו לי די בעיות פה, ועכשיו אנחנו הופכים את זה לאות כמו שאנחנו רוצים, מתקרבים ומשתמשים בקונטרול ומזיזים עם החצים כדי שזה יהיה כמה שיותר מדויק. אוקיי. טוב, אז אחרי שעשינו את זה, אנחנו קודם כל נתחיל בזה שנגדיל אותם טיפה. מצוין. מצוין. ונשלב אותם ביחד. מצוין. עכשיו נעשה טקסט בשם מייק אקסטרים, שזה בעצם מניק. נקטין אותו לגודל המתאים. נשים אותו במקום המתאים. אולי נגדיל אותו טיפה. וזהו. עכשיו נעבור לאפשרויות של השכבה ה-ME. רגע, אוקיי. ונשים לנו gradient overlay, ונבחר לעצמנו בצדדים אפור בהיר. אפור בהיר פה. אפור בהיר גם פה. ננסה לעשות את זה כמה שיותר בשתי הצדדים דומה. אוקיי. בסדר. עצרתי את זה לרגע, כי גם הסתובכתי שם. ונעשה באמצע אפור כהה. די כהה. נהפוך את זה לרביעי, מושג. נעשה את זה רוורס ונסדר את זה כך שזה יתאים לנו. אוקיי, נמשיך ל-level and embus. נתחיל מזה שנשים את זה על כמה שיותר קרוב לנקודה. את השחור נוריד על 0. למה שמתי שם את השחור על 12, אין לי מושג. כלי השחור אמור להיות על 0. אוקיי, נשחק עם ההגדרות כדי שזה יראה כמו שאנחנו אוהבים. תשחקו אותם איך שבא לכם. אוקיי, נשים אוטו גלואו, זה משהו שאני הוספתי לגרסה הזאת, אני לא יודע איך זה נראה. נשים את זה על נורמל,
את הסייז טיפה נגדיל שיראו את זה בכל זאת. אוקיי, נסיים את זה ונעתיק את הסטייל של הלייר. כן, בדיוק. ונדביק את זה גם על המייק אקסטרים. איפה זה? כן, מצוין. עכשיו אנחנו ניצור מין פס נחמד כזה מתחת למייק אקסטרים. כן, משהו כזה. טוב, מצטער, עצרתי לשנייה. טוב, אז נעשה את הקו הזה על לייר חדש, ניקח בראש, נצבע אותו, נצבע את זה בלבן, זה לא ממש משנה באיזה צבע אנחנו נצבע אותו, זה יכול להיות גם באפור, יכול להיות גם בשחור. אחרי זה נמקם את זה עם החצים ועם הקונטרול באמצע, ונמחק את הקצוות עם המחק, כך שזה יראה נחמד כזה, מעוגל, שוב אני על האופסיטי, בסדר. ותוספת קטנה שאני אוהב להוסיף לדברים האלה, זה לקחת את המחק ולשים אותו על נגיד 50% או משהו בסגנון, ולהתחיל למחוק, או פחות, אפילו 30%, ולהתחיל למחוק. אוקיי, בכללי בערך סיימנו. נשאר לנו רק לעשות דבר נחמד בשם לבדוק שזה לבן ושחור, לעשות רנדר, קלאודס, ולשים אותם על סופט לייט. להוריד טיפה את האופסיטי. בכללי סיימנו, אבל כן, בואו טיפה נגדיל את זה, את הכל, נסמן הכל בשיפט, בקונטרול ובשיפט, נגדיל את זה טיפה. אוקיי. מצוין. עכשיו, אחרי שהגדלנו את זה, אני אוהב להוסיף תוספת קטנה, מברשת נחמדה כזאת של הברקה. כן, נצנוץ כזה על האי. בוא נתקרב. ונלחץ כמה פעמים. תרחק וסיימנו. בתכלס, זהו. כן. לייק, סאבסקרייב ותגובה, אני אשמח לתגובה. טוב, תודה, ביי.